אלירן, מה קורה? הסרטון הזה הוא נטו בשבילך. חשבתי שזו דרך טובה לעשות סדר, להסתכל יחד על מה שהיה במחצית הראשונה של כיתה י', כדי שנוכל להבין את התמונה המלאה, ובעיקר לחשוב איך ממשיכים מכאן הכי חזק שאפשר. אז יאללה, בוא נתחיל. רציתי לפתוח דווקא עם המשפט הזה של גיל אמיתי, המורה שלך לתיאטרון. תקשיב רגע למילים האלה, זה משפט כל כך חזק, כי הוא בעצם מספר את כל הסיפור בשתי שורות. מצד אחד, כולם רואים שיש לך פוטנציאל אדיר. מצד שני, יש פה הבנה שהכדור נמצא לגמרי במגרש שלך. והקטע הוא שגיל הוא ממש לא היחיד שמרגיש ככה. התחושה הזאת שהפוטנציאל שלך קיים ובגדול, היא משהו שחוזר על עצמו שוב ושוב, כמעט אצל כל המורים. בוא נצלול רגע למה שהם אומרים עליך ועל היכולות שלך. תסתכל על המילים האלה. זה לא בא ממורה אחד, זו פשוט מגמה. בחינוך גופני מדברים על יכולת ומוטיבציה גבוהה. במתמטיקה על כוח חיובי ומחשבה ערנית. המורה לתנ"ך כותבת שאתה נער נבון מאוד. בלשון רואים את המאמצים שלך בכתיבה ומעריכים אותם. ובאנגלית המורה מציינת שיש לך ידע משמעותי. זאת אומרת, יש פה בסיס מטורף. והנה ציטוט מהמורה למתמטיקה שהוא פשוט קריטי. שים לב לתנאי שהוא מציג פה. בשיעורים בהם אתה קשוב ופעיל. מה זה בעצם אומר? זה אומר שכאשר אתה בפנים, כשאתה מרוכז ומשתתף, כל היכולות האדירות האלה פשוט יוצאות החוצה וכולם רואים אותן. זו נקודה סופר חשובה להמשך. טוב, אז הפוטנציאל ברור, נכון? זה החלק הראשון של הסיפור. אבל למחצית הזאת יש עוד צד, והוא נמצא בנתונים, במספרים היבשים. בוא נעיף מבט ישיר, בלי פילטרים, כי זה חלק מהותי מהתמונה. המספר הראשון שאני רוצה שנדבר עליו הוא זה, 103. רק המספר. אתה יודע מה זה? זה סך כל החיסורים שלך במחצית א'. 103 שעות לימוד שלא היית נוכח בהן. בוא ניתן למספר הזה לשקוע לרגע. זה המון. וה-103 חיסורים האלה הם רק חלק מהסיפור. אם מסתכלים על הכל, אנחנו רואים גם 35 איחורים, 16 הפרעות, 6 פעמים של שימוש בנייד. אבל, וזה אבל חשוב, צריך להסתכל גם על הצד השני של המשוואה. 22 מילים טובות ו7 ציונים לשבח. וזה מראה שכאשר אתה שם, דברים טובים קורים. כל הנתונים האלה, כמובן, מובילים ישירות למסקנה הרשמית של בית הספר, כמו שהיא כתובה בתעודה, שחור על גבי לבן. המועצה הפדגוגית מסבירה בדיוק למה ציון ההתנהגות ירד, בשל מספר רב של אירועי משמעת. יש פה קשר ישיר, אחד לאחד, בין הפעולות לתוצאה. ולהתנהלות הזאת יש השפעה ישירה כמובן על הציונים, כשאנחנו רואים ציונים כמו 11 באנגלית, 15 באזרחות, 31 במבוא למדעים, אנחנו מבינים את התוצאה הסופית. המורים כותבים את זה במפורש, בשל ריבוי ההיעדרויות, ציונך ירד, או לא הגשת אף מטלה במקצוע. אוקיי, אז עכשיו יש לנו את שני הצדדים של המטבע. צד אחד, הפוטנציאל הענק, שהמורים לא מפסיקים לדבר עליו, וצד שני, התוצאות בפועל, כמו שאנחנו רואים אותן במספרים ובציונים. זה מביא אותנו ללב העניין של הסיכום הזה, הפער העצום בין השניים. בוא נשים את זה אחד ליד השני, הכי ברור שיש. בצד אחד מה שהמורים אומרים עליך, פוטנציאל גדול, תכונות מנהיגות, נבון מאוד. ובצד השני, התכלס, התוצאות, ציונים נמוכים, מטלות חסרות, חיסורים וציון התנהגות נמוך. הפער הזה, אלירן, הוא הסיפור של המחצית שלך, והוא פשוט צועק. ועכשיו מגיעה השאלה הכי חשובה, שאלה שרק אתה באמת יכול לענות עליה. מה קורה שם בתוך הפער הזה, בין מי שאתה יכול להיות לבין מה שהתעודה מראה כרגע? זו שאלה ששווה רגע לעצור ולחשוב עליה בכנות. אבל המטרה כאן היא לא רק להסתכל אחורה. להפך, המטרה היא להסתכל קדימה. אז בוא נדבר על מחצית ב' ואיך אפשר להתחיל לסגור את הפער הזה צעד אחרי צעד. אתה יודע, התשובות נמצאות ממש בתוך הערות של המורים. אפשר לזקק את הכל ל4 צעדים פשוטים. קודם כל, והכי בסיסי, נוכחות. פשוט להיות שם. זה הבסיס להכל. 2, להשתתף. ראינו שכאשר אתה פעיל, קסמים קורים. 3, להגיש מטלות. ו4, אולי הדבר הכי חשוב, להאמין בעצמך. וזה לא סתם סיסמה. המורה שלך לספרות, מרגלית, כתבה לך את זה במפורש. האמונה העצמית היא המפתח. היא יודעת, וגם שאר המורים יודעים, שברגע שתאמין ביכולת שהם כבר רואים בך, תהיה לזה השפעה ישירה ומיידית על ההצלחה שלך. אז, אלירן, זה היה הסיפור של המחצית הראשונה.
הסיפור הזה כבר נכתב ומאחורינו. עכשיו נפתחת מחצית חדשה, דף חלק לגמרי. והשאלה המכרעת, השאלה היחידה שחשובה עכשיו היא, איזה סיפור אתה הולך לכתוב במחצית ב'. הכוח, כמו שגיל אמר בהתחלה, נמצא אך לרק אצלך.